הנה, הגענו לפינלנד, הצטיידנו, הכל. כאן הקבוצה שלנו, כולם באותם סרבלים. עכשיו אנחנו יוצאים לתוך שמורת הטבע, נטייל קצת, נסתכל על היער. 70% מהפינלנד זה יערות, ו10% זה אגמים. אנחנו הולכים בתוך היער. יש לנו מסלול קצר. הנה יש שם עוד קבוצה בסוף. אנחנו הולכים באמצע יער, יש לנו כביש צר. ועומק, הנה עומק. לגשר. לא, זה המים זורמים. כן, אבל בגלל שלא שברו. יש כאן מים שזורמים עדיין. יופי, הם עושים לנו מקום שאפשר לצלם. Твоя стихия. דומה לקשת הזאת בעיר העתיקה בשכונת ה... נכון? על יד בית כנסת הארי אני חושבת. יש כזאת קשת. זה קבוצה שלנו ועוד קבוצה אחת. אנחנו נפגשנו כאן על הגשר ומסתובבים והולכים חזרה. אבל לא זה, הם לא... אחרי טיול קצר ביער, רבע שעה, 20 דקות ברגל, בשלג, הגענו אפשר לנקות את השלג מזה קצת, ואז אפשר לשבת ואפילו לשבת. אין כוסות. קטוש כסד? ממי יהיה גפורי? בסוף לך היה? חשבתי שהוא יכול להדליק את ה... בבוקר לא יאי. זה הולך טוב עם כל איפה זה הגרזן? עכשיו בפנים. אהה. אתה רוצה עוד עץ? זה רבותיי. מישהו רוצה קצת לעבוד? מה זה? ראיתם איך הכל מצוין כאן? עם המטאטה. לא יאמינו לי שהייתי בלפלנד. Выглянуло солнышко.